אתם יודעים, ארז שאל אותי מישהו, למה לבחור הזה הולך לו בחיים? למה יש לו מזל? למה אני אין לי ולא, אח שהלך, אח שאל אותי על אח שלו. למה אני יש לי מזל ואין לו? תשמע עומר, תשמע אוף שלי. למה אני יש לי מזל, איראן תקשיב, למה אני, למה הוא יש לו, למה לי אין? רובן תקשיב אוף שלי. אח שאל אותי לגבי אח שלו. שאלתי, תגיד לי בכנות, מה מעשיך ומה מעשי אחיך? אורחן תקשיב מה הוא ענה לי. תקשיב, הוא שאל אותי והוא ענה לי, אורחן. אמרתי לו, אתה מבין? אתה מספר לי אבל הוא אומר, אבל יש לו, רבנו. אמרתי לו, ושאל לך, אתה התנהגת כמו? הוא אומר, האמת שלא, לא, לא, לא. אמרתי לו, אז איך אתה רוצה שהמזל שהוא קיבל יהיה לך גם? אני מכיר פה אנשים יושבים פה בקהל שלי. בקהל שלי יושבים. לאבא שלו היה חלום לקנות טויוטה קורולה. מתנה להם הולדת, הלך ארז, קנה לאבא שלו טויוטה קורולה. שם לו את האוטו, אמר לו, אבא, זה מה חלמת, הנה, נכבקשים לך את החלום. יש פה אחריו יושב רפאל ניסימוב שלנו. מה אמא שלו רק לא תצייץ? הוא יש לו ברוך השם אחים, ברוך השם, שתבח שמו. מה אמא שלו? תקשיבו, ימים הכי קשים שהוא עבר בחיים. הקדוש ברוך הוא משום מקום בא ואמר לו כך. למה? למה אם אמא שלו רק פותחת את הפה שהיא צריכה משהו, אם היא אמרה אני צריכה אחד, יהיה לה שתיים. אם מישהו יחיב לאמא שלו, זה הסוף שלו. רפאל מעדיף שיחיבו לו. אל תחיב לאמא שלי. עד היום, כל שנה, אזכרה לאבא שלו עם סעודה כיד המלך. שיעור תורה ברוסית, שיעור תורה בעברית, מה שצריך. רק שאליק בן בלקיור לאבא שלי הוא קצת נחת ממני. יש פה אנשים יושבים מולי. יושבים פה איתי בשיעור הזה. אני אוהב אותם מהסיבה שאני רואה את הכבוד שלהם לאבא שלהם. יושב פה עומר נגר. אני ישבתי טוב עם אבא שלו כמה פעמים בחיים. בפגישות, אחרי שיעורים. אני מסתכל על עומר לפעמים, אני מסתכל על עומר, ואני רואה איך הקדוש ברוך הוא מסדר לעומר את החיים. ואני אומר, הסיבה שהקדוש ברוך הוא מסדר לעומר את החיים לטובתו, זה הכבוד שהוא עושה לאבא שלו ואמא שלו. אתמול הייתה לי שיחה מאוד קשה. רגע לפני השיעור שלי באושי יושי בחדרה. שיעור פרטי. הבחור הזה הבטיח לי שהוא יבוא לכאן היום, אני לא יודע אם הוא נמצא כאן היום. הייתה לי שיחה אחת הקשות אתמול. קשה! בחור שהתרגשתי ממנו בדבר, כעסתי עליו, אבל התרגשתי ממנו. הוא התקשר להגיד לי, הרב, אני הולך להתאבד. אני לא מבקש ממך אישור להתאבד. אני רק אומר לך שאני מזהיר אותך לא להגיד לי לא להתאבד. אבל אני הולך להתאבד. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני חולה במחלה הארורה. אמרתי לו, צדיק שלי, תקשיב טוב. שלא תעז לגעת בעצמך. דיברתי, אתה יודע מה אמר לי, מה, באיפה הוא ריגש אותי? אמר לי, הרב, יש לי חלום אחד, אני סומך עליך. אני בא מחר לבת ים להביא לך מעטפה. מביא לך מעטפה עם כסף. אני רוצה שבהלוויה שלי, בהספד שלי, אתה תגיד דבר אחד, שהדבר הכי חשוב היה לי בחיים, זה אבא שלי. והשארתי פה מעטפה של כסף לכתוב ספר תורה למען אבא שלי. אני מאוד התרגשתי מזה. אבל אמרתי לו, תשמע, אם אתה בא לבת ים, בתנאי. אני לא יודע אם הוא פה. אני אמרתי לו, בתנאי אחד. שאתה לא מעביר לי שום מעטפה. את המעטפה הזאת תשאיר, שאתה בחיים עוד, תעשה ספר תורה למען אבא שלך. כי 1,000 מעטפות לא יעזרו אם תיגע בעצמך. סגר את השיחה, מה זה כאב לי הלב? אמר, תראה מה זה יהודי, אומר. ברגעים שהוא חושב לסיים את החיים שלו, עדיין בלב שלו זה אבא שלו. כמה הכרת הטוב צריך להיות להורים שלנו? כמה הכרת הטוב צריך להיות להורים שלנו?
אני נדרתי לעצמי נדר, בעזרת השם ילווה את הבת של לחופה שלה, ואני נדרתי נדר. אחרי כמה צעדים שאני אלווה אותה, אני אקרא לזוג ההורים שלי שילוו הם אותה. כי בזכותם אני כאן, ובזכותם הילדה הזאת כאן. ואם יש מי שמגיע להם את הכבוד של ללוות נכדה לחופה, יותר מאשר מגיע לי, זה מגיע להורים שלי. זה הזוג הזה לא נח יום ולילה בשבילי. זה הזוג הזה שמוכן למות וחי למעני. איך אפשר לכפור בטובה הזו? איך אפשר לכפור בטובה הזו?